צהריים טובים לכולם. חגית ואיתי שהעלינו את הרעיון לפני חודשיים שלושה, מי חשב שיהיה ככה מוצלח. שמח מאוד לראות פה את כל הגורמים. נדבר קצת על מה שאנחנו באגף לאכיפה ופיקוח עושים בכל הנושא של החומרים האסורים של הסטרואידים האנבוליים, ואחר כך גם ברק ימשיך את ההרצאה. אנחנו מערך הרוקחות והאכיפה במשרד הבריאות, שייכים לרוקחות והאכיפה, שנמצאים תחת דוקטור אסנת טוקסנבורג, ראש מנהל טכנולוגיה. אנחנו נמצאים רוב העבודה שלנו בשטח. אנחנו מקבלים מידע מודיעיני, אנחנו אוספים מידע מודיעיני, אנחנו עובדים עם חוקר פרטי, ואנחנו עושים הרבה קניות באיום של החומרים האלה, שאנחנו עושים את הקניות, הכל מצולם, הכל מתועד, ואז שאנחנו מגישים אחר כך תלונה במשטרה, זה כבר עם הדיסק, עם המחירה, עם תוצאות המעבדה, ואז אנחנו עושים פשיטות נגד אותם מקומות. יש לנו שיתופי פעולה בינלאומיים, גם נמצא כאן קלמנט מהאינטרפול, שאנחנו כבר מפגש שלישי שלו, וולקאם קלמנט, ועם ארגונים אחרים. רוב שיתופי הפעולה שלנו זה עם משטרת ישראל, עם היחידות של המשטרה, עם ילאג שנמצאים פה הנציגים שלהם, יחידות ההונאה, יחידות במשרד הבריאות, הרוקחות המחוזית, שירות המזון, הוועדה להטיית הציבור, מנהל רפואה, כמובן משרד האוצר, המכס, שרוב התפיסות זה במכס, גם בטח דני יראה אחר כך הרבה מהתפיסות שלהם, יחידת יעלום במס הכנסה, שיש לנו הרבה פעילויות איתם, והפרקליטות שאחר כך מגישים כתבי אישום, ואנחנו גם מופיעים בתור עדים מומחים בבתי המשפט. אנחנו באגף לאכיפה עוסקים בנושאים של תרופות מזויפות, גנובות, סמים, סמי פיצוציות, וגם בנושא של הסטרואידים האנבוליים, שזה בעצם התחום שהיום אנחנו גם עליו נדבר. רק לסבר את האוזן, משנת 2012 עד 2017, האגף לאכיפה ופיקוח היה שותף ב-663 אירועי תפיסה של חומרים אנבוליים. כשאנחנו מדברים על מבחינת השוק, זה מאות אלפים של כדורים, של זריקות, של אבקות, של מעבדות פיראטיות שנמצאות כאן בארץ, שמכינים את החומרים האלה, של אשפוזים בבתי חולים, כמו שפרופסור גרוטו ציין בהתחלה, אנחנו יודעים על אשפוזים בבתי חולים של אנשים שלקחו את החומרים, של מאמן כושר שנתן למתאמנת שלו את החומרים הללו ואחר כך התאשפזו, והרבה תופעות לוואי. כשאנחנו בונים על הסטרואידים האנבוליים שדיבר כאן בהתחלה, יש שם יותר מ-1,000 נגזרות של טסטוסטרון, שזה הורמון המין הזכרי. עכשיו, יש לו גם מצד אחד פעילות אנבולית, שזה מסייע בהגדלת המסה של השריר, וגם אנדרוגנית שמסייע להתפתחות תכונות המין הזכריות, גדילת העצמות והשרירים. לכל סטרואיד יש יחסיות בין פעילות אנדרוגנית לפעילות אנבולית. ציון כאן התופעות לוואי, שתופעות לוואי רובם קוראים לאחר טווח ארוך, זה פוגע בכבד, בכליות, זה גורם לפטיטיס C, שאחר כך גורם לסרטן הכבד. יודעים על מקרים ששימוש בסטרואידים אנבוליים נגרמו בסרטן ובמוות. דיברו על פרופסור שרייבל, על השוות הפסיכוטיות שזה גורם, על פרנואידיות ופוריות. תמיד, או כמעט תמיד, שאנחנו תופסים סטרואידים אנבוליים, תופסים ויאגרות מזויפות. מכיוון שאחת התופעות הלוואי של הסטרואידים אנבוליים זה אימפוטנציה, אין עונות, לכן במעבדות ומקומות עשרות אלף, חוץ משיש כמות אדירה של סטרואידים, יש כמות אדירה גם של ויאגרות מזויפות. אלה דוגמה נניח לסטרואידים שנתפסו אצל מר ישראל. טסטוסטרון זה תרופת מרשם. זה תרופת מרשם שמשתמשים בנערים שאין להם עדיין התבגרות מינית, וגם להגברת הפוריות בקרב בוגרים. אותו טסטוסטרון מזויף, אנחנו גילינו את התרופה הזאת של חברת בייר, כאן מזויפת בארץ. כלומר, מעבדות פיראטיות זייפו את התרופה של החומרים, אבל 99% מהסטרואידים אנבוליים אלה לא תרופות, זה ייצור פיראטי שהשימוש העיקרי שלהם זה רק להעלאת המסה של השריר. מבחינתנו, מבחינת משרד הבריאות, גם מעניין אותנו הקנוניות בין רוקחים לרופאים, שנותנים לספורטאים, לבדי בילדרים בעיקר, כל מיני תוספים של סטרואידים אנבוליים, ואחר כך אנחנו גם מגישים נגד אותם רופאים ורוקחים,
כתבי אישון בבתי הדין המשמעתי של משרד הבריאות, גם התובעת הראשית, עורך הדין שרה סרלב, נמצאת כאן, וישנם רופאים ורוקחים בכל מיני דברים שאיבדו את הרישיונות שלהם לעסוק לרפואה וברוקחות למשך שנים. חוץ מההיבט הפלילי שנפתחים נגד כולם תיקים במשטרה. הנורדיטרופין זה הורמון גדילה. נמכר בבתי מרקחת, נותנים אותו לילדים נמוכי קומה כדי שיקבעו. נותנים זריקה אחת, כלומר בקבוק אחד לחודש, זה המינון. גג שלוש, יותר מזה צריך אישור של הרוקח המחוזי. ואותו הורמון גדילה יש לו שימוש לא חוקי בקרב הספורטאים, משתמשים בו להעלת המסה של השריר, וגם כן הוא מוריד מסת של שומן ומלא את המסה של השריר וכל הדברים האחרים. כלומר, אותו תרופה שמשתמשים בבתי מרקחת, יש לו שימוש לא חוקי אצל ספורטאים. מעבדה כאן בארץ שיצרו נורדיטרופין מזויף. כלומר, אותה תרופה שמכרו, שמוכרים בבתי מרקחת, יש גם מעבדות פיראטיות של הורמונים שמייצרים אותם כאן, זה באזור דימונה, ויש שם עוד עשרות אלפים של אמפולות, של זריקות, וגם ברק אחר כך ידבר שבעצם מה שכתוב על האריזה, שאנחנו בודקים אותם במעבדה, זה לא באמת מה שמופיע בתוך התוצאות מעבדה. מרשם של רופא שנתן מרשם פיקטיבי ל-32 זריקות. אמרנו מותר זריקה אחת או שלושה זריקות, הוא נתן 96 זריקות בעשרה ימים. סחורה ששווה יותר מ-100,000 שקל, כי כל זריקה עולה בערך 1,500 שקלים. כמובן אותו רופא טופל בבית הדין המשמעתי של משרד הבריאות חוץ מתלונה במשטרה, וגם הרוקח איבד את האחריות שלו לנהל בית מרקחת. זה תיק מלפני חודש. בקופת חולים כללית, רוקח, זייף מרשמים של קופת חולים כללית, זייף חותמת. אני מדבר על רוקח שעבד 4-5 שנים כדי להשיג את ה... כדי להיות רוקח. זייף חותמת של רופא, וכתב מרשמים פיקטיביים להורמונים לכל בני המשפחה שלו. היה לנו שיתוף פעולה מלא עם כללית, עם הקבטים של כללית, התיק עכשיו במשטרת ישראל, וגם כן כמובן שאותו רוקח יטופל אצלנו בבית הדין המשמעתי של משרד הבריאות. ככה שהתופעה היא נפוצה. אנחנו תופסים בשנה אלפים, עשרות אלפים, אתם רואים פה בחדרי כושר, היה לנו כמה פעילויות, בחנויות צבע, בכל מיני בלדרים שמוכרים בבתים פרטיים, השוק מלא, השוק רווי, וכמו שדובר קודם, ובדיוק דיברתי בהפסקה עם מישהו, אין את הידיעה שהחומרים האלה יכולים לפגוע ולהרוג בסופו של דבר, ומוכרים אותם גם באינטרנט ובכל מקומות אחרים. גם יצור מקומי, אנחנו תפסנו, רק להגיד שיותר משלושה מרי ישראל, שזכו בתואר מר ישראל, שגם השתמשו וגם סחרו בחומרים האלה, גם מרת ישראל הייתה, וגם אחד ממר ישראל חשוד שגם היה יצור עצמי. תראו את האבקות, שהאבקות בדרך כלל מוברחות מחוץ לארץ, המון תופסים במכס, ואת אותם אבקות הוא הוסיף לתוך הבקבוקון הזה של השמן, והיה לו מכונת שהוא בעצם ייצר שם כדורים, כמוסות, כלומר, יש כאן ייצור עצמי בארץ של ספורטאי, איך הגדירו אותם, אליט, או ספורטאים שהם בין המקומות הראשונים, שלא רק שזה מייצרים בפיראטית, זה גם בלי תנאים, ותחשבו על המזהמים מסביב, ועל הפתוגנים, ועל התופעות לוואי, ושוב פעם, שם בפנים בסופו של דבר מה שרוצים, ולא מה שבאמת כתוב על האריזה. אחד מהפעולות הגדולות בתל אביב, עוד פעם, עשרות אלפים של אחד הבלדרים, ואחד גם הבאדי בילדרים הכי מוכרים בארץ, יחד עם תחנת שרת. עכשיו אלה כמויות, חלק הוברחו, חלק יצור עצמי, ומה שחשוב שגם אצלו ודברים אחרים, זה כמו שאמרתי, לא רק הסטרואידים האנבוליים, יש שוק משלים לסטרואידים האנבוליים. תרופות שמשתמשים בהם לסרטן, כמו טמוקסיפן או ויאגרות. כאן זה ויאגרה מזויפת, חברת אבקסה, שכמובן אין חברה כזאת, היא לא קיימת. אותו אחד שזייף ועשה לעצמו, הכין תמיסות של ויאגרות, של החומר סילדנפיל, הוא מכר את זה שוב פעם יחד עם הסטרואידים, כי כמו שאמרתי, רוב הפעמים שתופסים סטרואידים אנבוליים, תופסים ויאגרות מזויפות.
וגם הוויאגרה עצמה זה תרופת מרשם עם תופעות לוואי שפוגע בכבד, בלב, והם מוכרים אותם בשוק השחור, וככה יצרו אותם עם המדבקות ועם הבקבוקונים, ושמו אותם. תפיסות אחרות של תרופות מרשם, כמו שאמרתי, טמוקסיפן, שזאת תרופה לסרטן השד. משתמשים בבאדי בילדרים כאחד מהתופעות הלוואי, זה גינקומסטיה, זה גדילת השד. אז משתמשים בהם חומר אנטי אסטרוגן כדי להוריד את הגודל של השד. שימוש נרחב וקונים אותם מבתי מרקחת, עם מרשמים פיקטיביים הרבה פעמים, מבריחים מחול. וכאן יש ארימידק שגם בדקו אצלנו במעבדה, לציפי, ראש המעבדה, עם כל החבר'ה שלה, ותודה. תרופה נגד סרטן מזויפת. זה לפני חודש רק. כלומר, מישהו שהיה לו את המעבדה שהוא גם ייצר סטרואידים, הוא גם מחר את האשת הארימידק, שזו תרופה של אסטרזניקה, תרופת מאושרת. אנחנו גם כמובן עירבנו את חברת אסטרזניקה, שאנחנו תופסים גם כמובן יחידות אחרות, אבל שזאת תרופה ששייכת לאיזושהי חברה מוכרת, אז הם גם בודקים את החומרים שלהם אצלם במעבדות שלהם, חוץ מזה שאנחנו בודקים את זה אצלנו, וכרגע הוא בטיפול משטרתי. שפירה, תמשיך.